טוב, דוד, יש המון רעש, המון, המון רעש, המון פייק, מעט מאוד אמת שאפשר להוציא מתוך כל הרעש התקשורתי והציבורי שאנחנו נמצאים בו, ואני רוצה שננסה להוציא רגע כמה נקודות של אמת נקייה, נקייה, מקצועית, משהו שבאמת יש לו ערך לציבור הרחב, שגם לי נראה, יש לי הרגשה שגם גם לציבור הרחב זה הגיע עד כאן. אז בוא נדבר שנייה, בדיוק אחד הנושאים שצפים היום, גם בעקבות אתמול, זה הסיפור הרפואי. השביתה בבתי החולים, ההסתדרות הרפואית. אני רוצה ששנייה ננסה לדבר על הסיפור של שביתת הרופאים, או שביתת חלק מהרופאים, או עצומת הרופאים, או אלוהים יודע מה, הנאומים הפוליטיים שראינו אתמול בשיבה בתל השומר. אז נתחיל שנייה, אני רוצה לשאול אותך, מה הפחד הכי גדול שהרי ההסתדרות הרפואית והרופאים שתומכים רואים מול העיניים שלהם כשהם מדברים על צמצום עילת הסבירות? את באמת נוגעת בנקודה החשובה ביותר. אני חושב שהחשש שצומח מהאזורים הללו של הרפואה ואנשי המקצוע הוא שתהיה התערבות פוליטית בתוך דלת האמות שלהם, דלת האמות המקצועי שכולנו יודעים מדובר מילולית בחיים ומוות. אף אחד מאיתנו לא רוצה התערבות פוליטית בשיקולים של רופא או בשיקולי ניהול מקצועיים רפואיים כאלה ואחרים. את החשש שאני בהחלט מבין, הוא פשוט לא קשור לאירוע שבו אנחנו כרגע מתנהלים במישור של צמצום עילת הסבירות, ואני אנסה להסביר מדוע בקצרה. עילת הסבירות נוגעת אך ורק במשפט המנהלי, כלומר החלטות שמקבלת הרשות המבצעת על פי נוסח החוק ממשלה והשרים, וכאשר לא נופל שום פגם חוקי בהחלטה, כלומר במילים פשוטות שר או ממשלה מקבלים החלטה שהחוק הסמיך אותם לקבל, החלטה שבאופן מלא נמצאת במסגרת סמכויותיהם, האם כאשר הכל תקין, כן, כל הרובריקות זה וי ירוק, וי ירוק, וי ירוק, הכל תקין בבחינה המשפטית של ההחלטה, ההליך היה תקין, ההסמכה מלאה, הכל תקין, האם עדיין אנחנו רוצים שלשופט תהיה את הסמכות לבטל את אותה החלטה, אך ורק כי הוא לא מסכים עם התוצאה? זו כל השאלה שכרגע מונחת על כף המאזניים. זה בכללי, אבל מה קשור לעולם הרפואה? מה שלדוגמה רופאים חוששים, לדוגמה שבתחום המינויים, בתחום הרפואה, פסיכיאטר מחוזי, יש לו סמכות אפילו להשפץ בכפייה, דבר מאוד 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 קשוח, כן? פגיעה קשה מאוד בחירות הפרט. חוששים, מה זאת אומרת? יהיה לנו פסיכיאטר מחוזי, שהוא מינוי פוליטי מלא מלא, בלי ביקורת שיפוטית, זה דבר מפחיד. עכשיו צריך לדעת, לדבר הזה אין שחר, הדבר הזה לא מתחיל. כל מינוי בשורות המגזר הציבורי, בוודאי בעולם הרפואה, זה מינוי שיש לו תנאי כשירות שקבועים בחוק, לא ניתן למנות כל אחד, אני לא יכול להתמנות לתפקיד הזה, גם לא את. חבל. לא חבל, מצוין שאת לא יכולה להתמנות לתפקיד הזה. חלום שלי להיות פסיכיאטרית מחוזית. עם כל חיבתי אלייך, אני לא חושב שאת עובדת בתנאי הסף ותנאי הכשירות. טוב. וזה טוב, וטוב שכך, וכל תפקיד כזה צריך לעבור מכרז ותנאים, והתנאים הללו קבועים חלקם בחוק, חלקם בנהלים של נציב שירות המדינה. זה פשוט לא עובד ככה שממנים כל אחד, זה פשוט אי היכרות של המטריה. וזה מצוין שלא ניתן למנות כל אחד. עניין נוסף, הם חוששים, הם אומרים, רגע, אם מתקבלת החלטה שהיא בעיניי, אומר הרופא, היא לא טובה, לדוגמה בסל תרופות, חשש נוסף, לדוגמה רשימה של מחלות מדבקות, סוגיות שהן בוודאי לא בתחום המומחיות שלי, גם לא בתחום המומחיות... גם לא של סוזי נבות, נכון? נכון, גם בוודאי לא בתחום המומחיות של שופט בסוף הדרך. לכן את ההחלטות הללו צריך לבחון בהיבט מאוד מאוד פשוט. גורמי המקצוע, הרופאים בהקשר הזה, אנשי בריאות הציבור, אנשי הנהלה במערכת הבריאות, הם צריכים לקבל את ההחלטות כי הם מבינים בזה. כאשר ההחלטות הללו מתקבלות על פי חוק, בסמכות מלאה, אני לא רוצה שאני אתערב בהחלטה, אני לא רוצה שפוליטיקאי יתערב בהחלטה, אני גם לא רוצה ששופטים יתערבו בהחלטה בסוף. נכון. ההחלטות צריכות להתקבל בצורה מקצועית, ולהפך, צמצום עילת הסבירות יבטיח את האוטונומיה המקצועית המלאה של הרופאים. ראינו רק בתקופת הקורונה, לי אין שום מומחיות בקורונה, אני מעולם לא ראיתי תחת מיקרוסקופ אפילו וירוס, לא מבין בזה כלום. אבל אני יודע שיש אנשי מקצוע, אני יודע שיש אפידמיולוגים, אני יודע שיש אנשי בריאות הציבור, כן. ואני כאזרח שומע להם בהקשר הזה. האם בית המשפט הוא זה שצריך להחליט מה הקפסיטי הנכון של בתי חולים כאשר אזרחים נכנסים ארצה, האם 3,000 יכולים להיכנס ביום, מה הקפסיטי שהמדינה יכולה להתמודד איתו, או שאנשי מקצוע של בריאות הציבור צריכים להכריע בדבר הזה? בהקשר הזה אני יודע דבר אחד, לי אין ערך מוסף בדיון הזה, גם לא למשפטנים אחרים, אפילו לא לשופטים. אפילו לא לסוזי נבות. אפילו. אפילו. עכשיו רגע, אז אבל, אתה יודע, אני בהתחלה חשבתי, זה בדיחה, כשהכניסו את התחום הרפואי לתוך
בתוך המסטינג הזה של, של הרפורמה. כאילו לא הבנתי, עכשיו ברור שהכל זה פוזיציה, אבל בסוף הגרעין הוא פוזיציה פוליטית, אבל מסביב ההדף הוא, הוא הדף גם לאנשים שהם אין להם יותר מדי ידע או דעה או משהו כזה, והם הופכים להיות חלק מהמעגל. אז השאלה בסוף, אם אני מסתכלת רגע באופן נקי, הם אומרים, לצורך העניין, אחת הטענות שאף אחד לא, של תומכי הצמצום עילת הסבירות או תומכי הרפורמה, אומרים, תקשיבו, אנחנו לא מבטלים את בתי המשפט, יש עוד עילות לפסילה או לבקרה על השלטון, באים הרופאים וזה לא מספיק, לא יודעת, העילות האחרות, הכלים המשפטיים הקיימים שאף אחד לא ייגע בהם, אז באמת צריך לתת דגש על הנקודה הזו כי היא מפוספסת לחלוטין. קודם כל לא מבטלים את עילת הסבירות. אין ביטול של עילת הסבירות. מצמצמים את עילת הסבירות כך שהיא לא תחול אך ורק על הממשלה והשרים. כלומר, כל הדרג של ניהול הרשות המבצעת, בין אם זה מנכ״ל משרד, בין אם זה גורמים אחרים במשרדי הממשלה, הם ימשיכו להיות כפופים לעילת הסבירות ולבחון את שיקול דעתם. אבל המשפט המנהלי, יש בו ארסנל גדול ועשיר מאוד של עילות מנהליות, לדוגמה שיקולים זרים, לא בחנו את התשתית העובדתית, לא שקלו את השיקולים הרלוונטיים, החלטות תוך אפליה, החלטות שיש בהן פגיעה בשוויון, החלטות שיש בהן פגיעה בזכויות אדם, כל הדברים הללו תמשיך להיות ביקורת שיפוטית, וטוב שכך, כולנו, אני ועד כאזרחים, צריכים את הביקורת השיפוטית הזאת כדי להגן עלינו אל מול המערכת החזקה. עילת הסבירות אך ורק נוגעת בדבר אחד מאוד פשוט. האם מערכת המשפט והיועצים המשפטיים יוכלו להמשיך להפעיל כוח שיפוטי בלי הסמכה חוקית, בלי בסיס חוקי, בלי להישען על הנמקה משפטית, רק כי הם לא מסכימים עם התוצאה של ההחלטה. עכשיו זו שאלה ציבורית ישראלית, זו שאלה גדולה, שאלת מקרו, היא לא קשורה לרפואה בכלל. איפה היא משיקה לעולם הרפואה? מה הפחד? כאילו, מה הולכים לעשות מחר בבוקר יעבור צמצום עילת הסבירות שהוא... בסוף גם בתוך תמהיל הרפורמה שהוצגה מלכתחילה על ידי השר לוין, זה פחות או יותר החלק הכי מינורי. אבל לצורך העניין עכשיו הפכו את זה למפלצת, הם בונים מפלצת ואז הם מפחדים ממנה ומפחידים את כל העולם ממנה. איפה צמצום עילת הסבירות עשוי לפגוש את עולם הרפואה? תשמעי, אנשי מקצוע בתחום הרפואה יגידו לך שלפעמים חשש הוא דבר מדבק. וכשמשהו עולה לכותרות, אז פתאום רואים הרבה יותר פציינטים מגיעים עם החשש, אולי נדבקתי בזה, אולי אני לוקה בזה. זה דבר שהוא קצת מדבק, אבל חשוב לחזור לבסיס ולחזור ליסודות. מדובר בשאלה ציבורית פוליטית, לא פוליטית מפלגתית. פוליטית במובן שאני ואת צריכים להחליט איך אנחנו מקבלים החלטות כאשר אני ואת לא מסכימים בסוגיה מסוימת. האם אנחנו עושים אאוטסורסינג לקבלת ההחלטות, או שאנחנו מתכנסים ביחד, אולי נבחר איזשהו מבנה בירושלים, אולי אפילו נקרא לו כנסת, ושם נקבל את ההחלטות. זו לא שאלה רפואית, וזה לא קשור לסוגיה הזאת, וצריך לומר עוד נקודה בעניין הזה. בית המשפט העליון בישראל, גם במדינות אחרות, פסק, וטוב שפסק, שגורם פוליטי לא יכול להתערב ולמשוך אליו סוגיה שנוגעת להחלטה מקצועית שהוקנתה בחוק לעובד ציבור. במילים פשוטות, כן. פסיכיאטר מחוזי, no. פסיכיאטר מחוזי, הוא רוצה לקבל החלטה, לדוגמה, בשאלת הסגרה. היה לנו מקרה כזה עם שר בריאות שאפילו הורשע בפלילים. הוא צריך לקבל החלטה בעניין הסגרה, צריך לקבל החלטה בעניין השפוז, החלטות אחרות. השר לא יכול להתערב בשיקול דעתו המקצועי. יותר מזה, אם הוא יתערב... אבל הוא יכול לקבוע מהמינוי. שנייה, יותר... פה זה חונה. יותר מזה, הוא יכול, אם הוא יתערב, זאת תהיה עבירה פלילית. וכאן צריך להדגיש, התערבות פוליטית בשאלות מקצועיות, זו סכנה לכתב אישום והעמדה לדין פלילי. ואף אחד לא נוגע בזה במסגרת צמצום עילת הסבירות. אף אחד לא נוגע, וטוב שכך, אסור לגעת בזה. שיקול דעת שהוקנה לאיש מקצוע בחוק, פוליטיקאי לא יכול להתערב כזה. נכון, אבל אז יבואו ויגידו לך בסדר, אתה לא יכול להתערב לו בתוך ההחלטה, אז אתה תמנה את מישהו שאתה רוצה שיחליט איך שאתה רוצה. לצורך העניין, אתה לא יכול להחליט לטבח איך הוא יבשל את המרק, אבל אתה יכול לבחור מי יהיה הטבח. אז ככה, בשאלות, את מעלה נקודה נכונה, ואת מצביעה, את מצביעה על נקודת תורפה במרכאות של כל הטיעון שמבקש לצמצם את עילת הסבירות. אבל התשובה לזה היא מאוד פשוטה. לכל שיטה יש חסרונות. השאלה היא, מה עדיף? אוקיי? מישהו ימנה. כל מינוי, בסוף, את תגידי, מי שמינה, יש איזו זיקה, יש איזו מחויבות. מישהו ימנה.
השאלה מי זה המישהו הזה? האם המישהו הזה שימנה זה מישהו שאני ואת כציבור, כולנו ביחד קולקטיבית, הצבענו, הכרענו, זו המדיניות שאנחנו רוצים ליישם אותה, ולאחר מכן, כמו שיודע, כל עובד ציבור לא כל כך פשוט בכלל לפטר עובדים, גם אם מי שמינה אותו לא מרוצה. אני בטוח שהרופאים מכירים את הסוגיה הזאת, לא תמיד קל להיפטר מקולגות שאנחנו לא אוהבים, זה קורה במגזר הציבורי לא מעט. כן, אפילו בהיבטים פליליים לפעמים. אפילו בהיבטים שנושקים לפלילים, נכון מאוד. אז המינוי, קודם כל, הוא לא אומר שמדובר בבובה. השאלה היא רק מי ימנה. Okay. וההנחה שאסור לנבחרי הציבור לבצע את המינויים בדרג הגבוה, כלומר, מנכ״ל משרד, הרי הפוליטיקאי לא ממנה באופן ישיר את הפסיכיאטר המחוזי, וכל האנשים הללו עוברים מכרז, ויש ועדת מכרזים. זה פשוט לא עובד כך, זו לא הדינמיקה. Okay. המינויים הישירים שנמצאים בידיים של פוליטיקאי, באופן גס, זה רק מנכ״ל המשרד. וגם הוא צריך לעבור אישור של הוועדה למינוי בכירי. נכון, ראינו את זה לאחרונה. אתה חושב שהנוסח הנוכחי של עילת הסבירות, צמצום עילת הסבירות, הוא דרקוני מדי? אני חושב שעצם הכנסת המילה דרקוני פה היא כבר חריגה מאוד גדולה מהדיון המקצועי. מדוע? טוב, יש לך ביקורת על ה... לא, ממש לא. אני רק אומר, אני שומע את הדיון הזה כל הזמן שברור בעניין קיצוני. צריך לומר, את יודעת מי תמך בצמצום עילת הסבירות? היום כולם מדברים על השופט סולברג, אבל זה לא התחיל שם. אנחנו ראינו תמיכה בצמצום עילת הסבירות על ידי הנשיא בדימוס אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון בדימוס אהרון ברק. אבל בנוסח הזה? אני מיד עונה. אהרון ברק תמך בצמצום עילת הסבירות, יאיר לפיד, היום יושב ראש האופוזיציה, תמך בצמצום עילת הסבירות. זה היה במצע של גדעון סער, צמצום עילת הסבירות. פרופסור יואב דותן, רבים באקדמיה כתבו על זה, זה בליבת הקונסנזוס של המשפטנים שהם אינם בקצה הרדיקלי של האקטיביסטים. זה ממש עניין קונסנזואלי. מה הנוסח הנוכחי, שאלת על הנוסח, מה הנוסח הנוכחי עושה? הוא לא מבטל את עילת הסבירות שבפורמט הישראלי שלה היא חסרת תקדים ואין לה שום מקבילה בשום דמוקרטיה במערב. שום דמוקרטיה. אז היא לא מבטלת את עילת הסבירות. היא אפילו לא מרסנת אותו בצורה שלא יהיה ניתן להשתמש בו כמעט בכלל. מה היא עושה? היא מותירה את עילת הסבירות על קנה ב-99.9% מהסוגיות, ובסך הכל, בדברים שנוגעים להחלטות במליאת הממשלה, או החלטות שר, שאלו החלטות מהדרג הגבוה ביותר של מדיניות, הם יזכו לחסינות מילת הסבירות, ועדיין יהיו חשופות לכל יתר העילות של המשפט המינהלי. לכן, בעצם מדובר בתיקון קוסמטי, אלקטיבי של סוגיה מצומצמת וצרה. לא מדובר בשינוי תשתית המשפט המנהלי בישראל, בטח לא הפיכה משטרית, בטח לא פגיעה בתחום הרפואה. את יודעת, בתחילת המסע הזה שלנו עם הציבורי בסוגיה הזו וסביב השערה בקרב הרופאים, ראיתי עצומה שיצא מהם, שבה נכתב בתחילת הדרך שיש כאן סכנה ממשית לשירותי הרפואה שניתן להעניק לאזרחים, ואנחנו כבר מתחילים לראות עדויות לך. עכשיו, זה אפילו עוד לא עבר. אנחנו אפילו לא בקריאה שנייה שלישית. אני לא יודע... מה העדויות שהם ראו? בעניין הזה לא ראינו פירוט. אין פירוט, זה אמירה ככה שנזרקה לחלל האוויר. לא נכון להגיד כזה. כן, זו אווירה שנזרקה לחלל האוויר, אבל צריך לומר. אני כבר רואה פגיעה בחולים בעקבות מחאת הרופאים. אגב, אני באמת רואה, אבל אוקיי. צריך לומר. רופא, ככל אזרח, יש לו זכות למחות, יש לו זכות להפגין. אני מברך באופן אישי, אני הקטן, על כל מעורבות פוליטית של כל אזרח במדינה. זה דבר טוב לתרבות הפוליטית של כולנו. אבל צריך להבחין בין המקצוע הרפואי לבין השאיפות הלגיטימיות והדעות והרצון לממש את תפיסת עולמם הפוליטית שלהם כאזרחים. אלו סוגיות שונות ואסור להרבב. תודה. תודה רבה.